כמה אתם מרוצים מהתחבורה הציבורית בירושלים? את התשובה לשאלה הזו ניסו לענות בסקר חדש שתוצאותיו צריכות להדאיג מאוד את קברניטי התחבורה כאן בעיר. השימוש בתחבורה הציבורית הפך ליותר ויותר מסובך עם הפיתוחים הטכנולוגיים. לפני יותר מחצי שנה נכנס לשירות כרטיס הרב-קו. ציפינו באופן טבעי שמעבר לטכנולוגיה מתקדמת תקל עלינו הנוסעים. הסיטואציה היום היא שאגד התקינה בכניסה לאוטובוסים מכשירי תיקוף מאוד מאוד איטיים. כל נוסע היום מתעכב ליד הנהג בין 10 ל-15 שניות. הסקר שערך ארגון 15 דקות מציג את תסכול התושבים במספרים. 75 היה צריך לעצור פה, לא עצר. חיכיתי עוד חצי שעה. התדירות של האוטובוסים צריכה להיות יותר גבוהה. או שהם באים שלוש ביחד, או שהם באים אחת לחצי שעה. לפי נתוני הסקר, 46% מהמשתמשים הכבדים בתחבורה הציבורית טוענים שהכנסת הרב-קו העריכה את זמן העלייה לאוטובוסים. כאשר זמן ההמתנה של כל אוטובוס בתחנה הוא 5 דקות, לא פלא שהאוטובוסים לא מגיעים לתחנות. מה שיוצר עיכוב ממושך לאוטובוסים בתחנות והערכת זמני הנסיעה. אתה מחכה לאוטובוס 20 דקות, הרכבת הקלה 10 דקות, ואוטובוס עוד 20 דקות, אז מהבית שלך עד העבודה זה כבר שעה ושלוש רבע. 50% מתושבי ירושלים טוענים שעיכובי האוטובוסים גורמים במידה רבה לפקקי תנועה בעיר. בעצם המשאב העיקרי שלנו, הנוסעים בתחבורה הציבורית, שזה הזמן, הוא מבוזבז. הוא מבוזבז בתוך האוטובוסים, הוא מבוזבז בתחנות והוא מבוזבז בעלייה לאוטובוס. נתון שהפתיע הראה כי 37% מאלה שלא משתמשים בתחבורה הציבורית ציינו שאם היה שיפור במערך התחבורה בעיר, הם היו נוסעים באוטובוסים. אנחנו יצרנו קשר בתחילת, לפני מספר חודשים עם אגד, שידאגו לכניסה גם מאחורי האוטובוס, לפחות במקומות שבהם יש ממשק עם הרכבת, צ'יק טו צ'יק, מה שנקרא, שזה מה שיוצר עומסים בלתי נסבלים אצל התושבים באוטובוסים. גם הקונספט הזה שאדם ייקח אוטובוס, רכבת קלה ואוטובוס, הקונספט, עזבי את הפקחים, הקונספט שגוי. אז במקביל לפיתוחים טכנולוגיים, רצוי גם להתאימם לדרישות הציבור. גם רומא לא נבנתה ביום אחד. הדברים במגמת שיפור, אנחנו כל הזמן פוקחים עליהם עין, ואנחנו לא ניתן לאף אחד להפוך את ירושלים ליותר גרועה ממה שמצבה עכשיו בנושא התחבורתי.